אמר הבעל שם טוב הקדוש, שמגיע חודש אלול אפילו דגים שבים רועדים. למה הם רועדים? כי רבותיי, עוד זמן לא ארוך, כולנו נעמוד בדין, ויקבעו על כל אחד ואחד מאיתנו, מי לחיים, מי למוות, מי ביתו, מי לא ביתו, איך תראה השנה הקרובה, וכל החיים בכלל. אז כל אחד חייב להתעורר, רק צריך להתעורר מה הדבר הנכון. מרן הרב שך עליו השלום היה מספר, שהיה איזה אדם אחד, שהיה מזכה את הרבים, איש של מוסר, מוסר דרשות, שיעורי תורה, עושה דברים גדולים. היה מסתובב בהמון המון מקומות, מזכה את עם ישראל. והנה יום אחד, באחד מן המסעות שלו לחיזוק הקהילה היהודית, הגיע לאיזה אכסניה אחד, שם הוא הלך ללון אחר יום מפרך של שיעורי תורה, של מוסר, של זיכוי הרבים. והנה הוא הולך לישון, ממש ממש מותש, בלי כוחות, עולה למיטה, פתאום הוא שומע קול. והקול הזה צועק, ממש כמעט בוכה ואומר, אוי ואבוי, אוי ואי, אוי ואבוי, מה נעשה? כבר עבר כל הקיץ, אמצע אלול הגיע, מה נעשה? מה יהיה בסוף? מה יהיה הסוף? מה יהיה הסוף? טוב, רב שמע את זה, אמר באמת, מה יהיה הסוף? הרי עוד מעט ראש השנה, עוד מעט דנים אותנו, מה אני עייף עכשיו? קום, בן אדם, מה לך נרדם? כמה מהר, התחיל לעשות תיקון חצות, התחיל לעשות, להגיד סליחות, מהר לעשות תפילות, הכל, כל הלילה. היה בקדושה וטהרה, התפלל בנץ, ולאחר מכן הלך לחפש את הצדיק הגדול הזה, שזכה לעורר בו את הקדושה הגדולה לקראת ראש השנה. הלך וחיפש, שאל אנשים, מי זה הצדיק הזה שגר בסמוך לאותה אכסניה, לאותה מלונית, מי זה? אמרו לו, תראה, גר שם אדם לא כל כך צדיק, אבל תדבר איתו, אמר את זה לא כל כך, אם הוא הצליח כל כך לעורר אותי, זה כנראה צדיק נסתר. הגיע אליו, אמר לו, שלום אדוני, איזה צדיק אתה, בוא נדבר, דיבר איתו בלימוד, אמר לו הלכות, אבל כנראה שהוא לא ידע כלום. הוא מדבר על ליבו, מנסה מימין, מנסה לשמאל, כלום, אמר לו, תגיד לי בבקשה, איך זכית לכזו התעוררות? איך זכית שבאמצע הלילה שכולם עולים לישון, אתה מתעורר ואומר מתוך הלב שלך, פונה לבורא עולם ואומר לו, די, אני לא יכול יותר, עבר הקיץ, הגיע חצי אלול, מה יהיה בסוף? תגיד לי, תספר לי. תראה כבוד הרב, אני לא בטוח שזה כל כך יעניין אותך, אבל אני לא כזה צדיק. אמר, אז תגיד לי מה הסוד? הסוד נמצא ביתושים. מה היתושים? מה זה קשור? אמר לו, תראה, כבר עבר הקיץ, הגיע חצי אלול. אמרתי, עוד מעט חורף, ועדיין יש יתושים? עוקצים אותי מימין, עוקצים אותי משמאל, מה יהיה בסוף? אותו רב תפס את הראש ואמר, אוי ואבוי, תראה ממה אני מתעורר ותראה ממה הוא מתעורר. וחייבים להתעורר, כי רבותיי, בורא העולם יושב בראש השנה ודן כל אחד ואחד מאיתנו. מה יהיה איתנו עם הילדים, עם החיים קדימה? אז צריך להתעורר בלילה, כן, זה קצת קשה, תגיד סליחות. אם קשה לך, רבת עם מישהו, תבוא, תדבר, תעשה, תיתן צדקה, תפילה, תשובה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה, אבל זה קשה, אבל זה לא נעים, אבל זה מעיק עליי, למה? תקשיבו דבר מדהים. אתם יודעים, בעבר הפנינים, זה היה אחד הדברים היקרים ביותר שיש. למה? הם היו מאוד מאוד נדירות. היום פנינים אתה קונה בכמה שקלים, ואפילו פנינים אמיתיות. איך הראה לי אדם אחד בתוך קופסה, פנינה עם צדפה, עם פנינה בפנים. איך זה הולך? הרי זה דבר מאוד מאוד יקר. איך היום זה כזה זול? הרי זה דבר שהוא נוצר בטבע, לא מייצרים אותו במפעל, מדבר על פנינים אמיתיות. תראו דבר מדהים. היה חוקר אחד סיני שגילה את הסוד. הוא מספר שיום אחד הוא חקר ועקב אחר הצדפות, הרי צדפה כולה פה, זה מה שיש לה. הוא לקח את הצדפה הזאת ועשה לה מחקר, ואיכשהו בטעות נפל גרגר אחד של חול אל תוך פה הצדפה, וממש נחת לה על הלשון ועלה למעלה, נדבק לה על החך, למעלה. והצדפה ניסתה עם הלשון להוריד את הגרגר, לדחוק אותו, מנסה ומנסה, ללא מועיל, מנסה שוב ומנסה והיא לא הצליחה, אז היא פשוט ציפתה את גרגר החול באיזה קרום כזה חלקלק שיהיה לה נעים. רק עם הזמן הקרום הזה התקשה, נהיה חזק וזה שוב דקר אותה, זה שוב הציק לה. אז היא מנסה שוב לדחוק את זה עם הלשון ולדחוף החוצה, אבל זה לא הולך, אז היא שוב מצפה אותו באיזה קרום כזה. ואז זה שוב מתקשה ושוב לא נעים ושוב מנסים ושוב מצפים ושוב ושוב ושוב. עד שהיא מצפה בעוד קרום ועוד קרום ועוד קרום, ומה יצא בסוף? נכון מאוד. פנינה יפי פייה. אבל זה היה לה קשה, אבל זה היה לה מעיק, זה היה לה אפילו כואב. היא התאמצה הרבה זמן, אבל המאמץ הזה היה שווה. רוצה עם כל אחד ואחד מאיתנו נצל את הרגעים האחרונים של חודש אלול. יבין שבאמת בזה תלויים החיים שלנו. כן, כן, בעוד תפילה, בעוד סליחות, בעוד צדקה, בעוד השלמה עם איזה חבר כזה או אחר, עם מישהו שאי פעם בטעות פגענו בו. אז ודאי ודאי, לחתום אותנו הקדוש ברוך הוא לחיים טובים, מאושרים, שמחים, השנה הזאת. וכל החיים כולם, זכה לגאולה השלמה בחן בחסד וברחמים, אמן ואמן.